du coup, c'est sur ton côté. אם הכדור עובר את הקו הזה, מה קורה? חוץ. אם הוא עובר את הקו הזה, גם חוץ. כן. לא, זה לא פרבולה, כי זה שפיץ. לא, הפרבולה כזאת, תראו את זה כדור. לא, את כדור. אתה חייב סכום, זה לא בהגדרה. צריך לצלם. יש! בינגו! הוא כבר שרת, שרת בזמן רץ. בסדר לא, עם דור. דור? איזה דור? יש לו עושה את זה, קפוצ'ון לבן ירוק הזה. הוא עבר אליהם. כן. זה היה ניסיון הרבה. רואים אותו לבוא? וואו. מסריק. רגע. מה זה? כמה נמתח את החולצה הזאת? מספיק. סימולציה למה? כי זה חמל. חוזרים מהם מסכים. אני יודע מה זה חמל. זה אצלנו, בבסיס. מה קורה לזה? יש לך מקום יותר. יש, תופס. כן.
צריך היום למולדות. צריך למולדות. פס, פס! לא, לא. לא נכון, לא נכון. אבל, יש לי שבע חמישים. לא, נחזור, אין לי בעיה. קיבלתי מוגר ככה. אני אכנס לבגש. אני אצטרך להוריד את הפנסים למטה, כי אתה... אוטו, אצלך לנסוע? רגע, זה עם הנה אחורית, אבל... לא, הנה אחורית, כן. זה כמו שהמצא שלנו ישביר, זה מאוד הגיוני, אתה שם פה את המחק על השולחן, יש לי קורס טאפי של אפס, זה מאוד לגיטימי. מה זה? הייתי פה. לא בא, לא מאוד סבור. זה מה שטוב הקטע הזה שאני עושה. פול, מה? הוא מתכוון לא... פיישים, לא פיישים. פיוניירס, תבחין אותי לחמוקות. תבחין אותי לחמוקות. כי אני יודע, כי אדם חכם יודע לא להיכנס למקום. בא לי מישהו כזה, אדם. אחר זה דיפי, נכון? כן. פור פבור. פור פבור? לא פור פבור. פור פבור. פיול? כן. לא, אני אישית אוהב פויול. אתה טועה. ג'רד, פיקה. מה הוא מסמן? קרית המשבט הראשונה מצד שמאל, עליונה, תביאו את הבלחסון, תליל למעלה, תקחי חד שמאלה, בלחסון לאמצעי עם שמאל, ואז הולך למטה. לא. Thank you.
איזה שפיץ זה. אני לא אקריא את השפיץ. יש לו, אני רואה בחוץ. אני כן. אני יושב, אני יושב עם איזה חיון מיקר, ואני לא יודע, אני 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 לא יודע,